אז אנחנו מדברים עכשיו על וסקולרי ונינים. אני עובד באחד וחצי, כי הוא יותר חזק בווסקולרי. בווסקולרי, בפנים, אני שם אמלה, כי מה שעושה הלייזר, הוא עושה קואגולציה של ההמוגלובין בתוך הכלי דם, וזה כואב, זה תהליך כואב. אז בגלל זה אני כן שם אמלה. עוד מתי אני שם גם באקנה, בגלל שזה נגע דלקטיב שאני מחמם אותו, הוא גם כואב. במצבים האלה אני שם אמלה, בשאר המצבים לא שם, כי הוא עקרונית הוא לא כואב, שאר הדברים. אולי גם בפיגמנטציה אפשר, כי בפיגמנטציה אנחנו גם עובדים עם קוטר קטן. קוטר קטן זה כואב. הסרת שיער זה משהו ששכחתי להגיד, שהוא טוב באופן כללי להסרת שיער בכל המקומות בגוף. עם זה אפשר בחמש טיפולים לסיים. תראה, בוודאות יש לו יתרון, זה אף אחד לא מתווכח, על אזורים קטנים של שיער כמו אוזניים, ליד האף, פנים בכלל, בצ'כי, מפסעה, האזורים האלה זה אזור קטן שלא צריך הרבה שם לעבוד. וכשזה ברגליים אנחנו עובדים גם עם קוטר גדול יותר וגם עם קוטר קטן, כל הזמן ב-1.5 מיליסקנד. רק משחקים עם האנרגיה, אנחנו יכולים לשחק עם האנרגיה לפי התגובה שאנחנו רואים במקום. אנחנו, כן, כדאי, יש כאלה שאומרים שלא חייבים לראות תגובה, שאפשר גם, זאת אומרת שהלייזר גם יעבוד, ייתן תוצאה, גם אם לא ראית את התגובה של מין קיבוץ או שנייה קצת, שינוי צבע, שנייה קצת יותר בהיר או אפור. אז יכול להיות שזה יעבוד גם אם אנחנו לא נגיע לשינוי צבע, אבל תמיד עדיף כן, כי זה ודאי. לאורך כל הכלי דם, איך שאת רואה אותו, ברצף. בלי לשחרר את הדוושת, כאילו רק מזיזה את הזה, לאורך כל ה... הם אמנם קצרים, אבל הם, יש להם איזשהו אורך, בדיוק. גם פה. עוד לידו, שתי מילימטר לידו. מפחית לה. פה, את רואה? פה יש הרבה פעמים נימים. אזור קלאסי. עוד חודש, כן. פה גם באותם פרמטרים בדיוק לשים אמלה וזה, כן. ואת תראי שזה נהיה אפור יותר ומגיב. אז זה הכי הרבה והכי טוב, זה עובד בכל מיני סוגים של כלי דם. שזה נימים בפנים, נימים ברגליים, ורידים ברגליים. אפשר לעשות את הטיפול בצורה בטוחה, ותמיד רואים תוצאה. את זה לא רואים כל כך במכשירים אחרים שקיימים בשוק. עוד אינדיקציה ממש טובה זה טיפול באקנה, שאנחנו רואים תוצאה אחרי הטיפול השני והשלישי, והנגעים הדלקתיים הם עוברים די מהר. יתרון נוסף דווקא במכשיר הזה שהוא בטוח גם לסוגי אור כהים יותר. והדבר השלישי שהמכשיר הזה הוא טוב זה פיגמנטציה. כל הסוגים של פיגמנטציה שאנחנו יכולים לעבוד בו באופן בטוח ולראות מיד את התגובה ברגע שאנחנו רואים שהכתם שאנחנו עובדים עליו הוא שינה את הגוון שלו ליותר כהה, אנחנו יודעים שהפיגמנט שבתוכו התפרק. והלייזר הזה יודע לפרק את זה בצורה הכי מתקדמת, הכי אלגנטית, מבלי לפגוע באור עצמו.